אחד תלמיד שאל, האם יש לברך הטוב אמיתי על הפלטות החדשות? כן, דבר חדש שהחיינו, ואם זה לא, ולאחרים, הטוב אמיתי, הטוב לי ואמיתי ולאחרים. שאלה, למה קנו פלטות חדשות? עם הכסף היה אפשר לקנות גמרות או מסטיקים וכו'. כי זה תורם שאמר, אני תורם לזה. אז אי אפשר לשקר ולגנוב דעתו. הוא אמר בשביל זה, וזה בשביל זה. כי השולחנות נשרפו מה, איך קוראים לזה? טוסטר ושאר וזה. מוסר הסיפור, לא לשים על השולחן דברים ששורפים את השולחן. איפה מי ששאל אותי? אתה מכובד לברך? לא, לא אתה שאלת אותי. מי שאל אותי מברך הטוב איתי? השילו, השילו מרום, איפה הוא? החתן, הנה, החתן ברכות. תברך בכל ונאמן. ברור? כן, עכשיו. נחבי. אמן. ברכה, אתה חייב 10 מטבעות זהב. אתה יודע, ברכה, זה... מה, חשבת אחי? כן, טוב. כן. זה הלב, זה שייך לתלמידים. זה לא, מה זה שייך? שייך לעמותה המופשטת. הישיבה, זה הבית של התלמידים. שאלה. האם מי שטובע אותו, אותי, אותו, תובעים אותו לדין תורה, הוא חייב, יכול לסרב ולבקש להיות נידון בזבלה. דף כף ג' עמוד א', זה בורר לו אחד וזה בורר לו אחד. והשניים בוררים שלישי. זה נקרא זבלה. או שאני חייב ללכת לבית הדין. תשובה. כותב בשו"ת מאירת עיניים, חלק ב', סימן קנ"ט, שזבלה זה נעשה שערוריה. שאחד בורר לו דיין אחד, שוטח לפניו ביחידות את הבעיה, והדיין לוחם מלחמתו, והוא אפילו מבטיח כסף לדיין, אם הוא יזכה. בוודאי אסור. אסור לדיין אחד לשמוע דברי אחד מבעלי הדין שלא בנוכחות בעל הדין השני, כדי שבעל הדין השני ידע ויוכל להתגונן. מה שנקרא בלועזית חקירה אדברסלית. וגם אסור לדיינים לקבל כסף. ולכן ברור שזה סתם טעות.
ושערוריה, ועיוות הדין. אבל מאיפה זה צץ, הדבר הזה? זה בורר לו אחד, זה בורר לו אחד. הרי בגמרא כתוב ששלושה דיינים כופים אדם בעל כוחו להיות נידון אצלו. אז מאיפה זה צץ? זבלה. תשובה. ברן ובגאות אשרי, ששלושה דיינים קופים זה בתוספות. אבל זה מוסכם. יש שתי אפשרויות. יש אדם אומר, אני לא רוצה להידיין. אתה לא רוצה להידיין, בכוח. אבל יש אדם אומר, אני מסכים להידיין, בוודאי, אבל אני רוצה זבלה. אז מותר לו לבקש זבלה. אבל מובן, אומר הראש, אסור לו להיטיב לדיין שהוא ברר, בירר, ודאי אסור. אז מה זה מועיל לי הזבלה? זה מועיל להוציא אמת למיתו. שלא ייעלם פרט מהדיינים. ודאי שאני בורר לי דיין, לא שאני חושב שהוא יעוות לטובתי, אומר הראש, אלא אני סומך עליו שיוכל להיות בקי בפרטים שנוגעים לי, וזהו. כלומר, מה שאמרתי בהתחלה, בוררות זבלה, זה היה כדי לטעות אתכם. זה לא בוררות. זה בדין רגיל. בוררות זה משהו אחר. הדיין אומר, אתה מסכים, אתה מסכים. משתדל להביא את האנשים להסכמה. כמו שכתוב בגמרא, אמת ושלום אהבו. דין, בדין זה אמת. בוררות זה גם אמת וגם שלום. בסדר, הוא מוותר קצת, היה מגיע לו יותר. טוב, נו, בוררות. ולפעמים אין הוכחות. אבל זה באמת ככה. אז בבוררות, בסדר, אין לו הוכחות, אבל ברור זה ככה. מביאים את שני הצדדים להסכמה. אבל זבלה, זה דין גמור. זה בדין גמור. אלא, מי ממנה דיינים? מי ממנה דיינים? לא יודע מי ממנה דיינים. הסנהדרין ממנה דיינים. הציבור ממנה דיינים. פה אנחנו ממנים. זה הכוונה. אבל אומר הרמב״ם, חובל ומזיק ג' א', אם יש דיינים קבועים, אומר הרמ"א, חושב משפט ג' א', אם יש דיינים קבועים, הוא לא יכול לבקש זבלה. בכלל, אם יש דיינים קבועים, אני לא יכול לומר, אני רוצה דיינים אחרים. הוא תובע אותי לדין, בסדר. אבל לא בירושלים, בקריית שמונה. לא. לא תגר בירושלים, צריך לבוא לבית דין בירושלים. זה בית הדין הקבוע פה. אתה לא יכול לומר, אני מסכים להתדיין, אבל אני רוצה לבחור בדין הזה. זה אם אין בדין קבוע, אז הולכים אחרי הנתבע. אבל אם יש בדין קבוע, הדיין אומר, זה הבדין של פתח תקווה, אתה הולך לבית הדין הזה.
הוא לא יכול למר בדין אחר, וזבלה, ומה שהוא רוצה. שוט אגרות משה, חושן משפט, בית ג', אין בית דין קבוע בניו יורק. אין בית דין של העיר ניו יורק. מי מינה אותו? הקהילה? איזה קהילה? יש הרבה קהילות. אובמה? מה זה קשור לאובמה? איגוד הרבנים? איזה איגוד הרבנים? יש RCA רבנים, Rabbinical Council of America, אורתודוקסים, כזה ציונים, מודרני. יש של אגודה, יש של סאטמר, ויש של... מה זה? אין בית דין קבוע בניו יורק. זה לא כמדינת ישראל. יש בתי דין קבועים. ולכן, בניו יורק, אדם יכול לומר, זבלה. אבל בארץ ישראל, שיש בתי דין קבועים, בכל עיר, בכל אזור, אדם לא יכול לסרב לבוא לבית הדין, ולדרוש בדין אחר, אני רוצה בדין חרדי, אני רוצה בדין כזה, הוא לא יכול לסרב, אלא אם כן הצד השני מסכים, וגם לא יכול לומר, נעשה זבלה. אם שני הצדדים מסכימים זבלה, אז אין בעיה. אם שני הצדדים מסכימים, אפשר גם בוררות. אם שני הצדדים מסכימים, אפשר גם כלום. תראה, שברת לי את זה, זה עולה 200, אבל לא בכוונה, כן, לא, טוב, 120, מסכימים, מסכימים. הרי אסור לדון בהרחאות של גויים, אז איך מותר לשני אנשים להסתדר ביניהם? אתה, איך כתוב ברמב״ם בסוף הלכות סנהדרין? מרים ידו בתורת משה. במקום לשאול תורת משה, אתם מסתדרים ביניהם. לא, זה לא קשור, אמרו הפוסקים. מותר להסתדר בינינו, וגם מותר בוררות, או מפשר, או מגשר, או בורר. אבל אם אתה רוצה לכפות, אתה רוצה בית דין, אז זה צריך להיות בית דין על פי תורה. אבל אם אני רוצה להסתדר בצורה ידידותית, זה בסדר. לא, זה אסור. מה זה ידידותית בבית משפט? זה לא נקרא ידידותי בבית משפט. אז זה בדיוק מה שכתוב אסור. אסור בבית משפט. אתה רוצה להסתדר בינינו, תסתדרו יחד. אתם רוצים פסיקה משפטית, דין תורה, ולא חוקות של גויים. כן. מה זה הוא לא רוצה? הוא לא רוצה. ומה קורה אם אחד הוא לא יודע קוקו ולא רוצה לבוא לבית דין? הוא רוצה. ומה אם תלמיד בישיבה לא רוצה לעשות תורנות? מכות. משטרה. מה זה הוא לא רוצה? הוא לא רוצה. אם הוא לא רוצה לבוא לבית המשפט, אז מביאים אותו, או דנים אותו, שלא מנוחותו. הוא לא רוצה לבוא לבית הדין, בית הדין מוציא קצת סירוב, אז הוא יכול לתבוע אותו בבית משפט. נגענו בשאלה, זה בורר. בסדר, הוא לא נותן לו כסף, והוא לא מהפך לטובתו. אבל, כנראה הוא בוחר, הוא עלול לבחור מישהו, חבר שלו מהסניף. דף כף ג', דף כף ז', עמוד ב', אוהב ושונא. האם אוהב ושונא כשרים לדון או לא כשרים לדון? רבי יהודה, פסול. רבנן, אתה חושד?
אתה חושד? זה לגבי העדים. אתה חושד שעד ישקר? ככה ישראל נחשדו? מותר, רבנן, רב יהודה. הלכה. מחלוקת לגבי העדים. הוא לא ישקר. אבל לכו לאלמה פסולים לדון. אוהב, שונא, עדות, מחלוקת, דיינות, פסולים לדון. אתה חושב שהוא, הדיין ירמה בשביל לחבר? לא. אומר אסמה, זה בלתי מודע. הוא לא מודע לכך שהוא מושפע. במיוחד שלפעמים צריך לעמול ולמצוא סברות, דקות ומורכבות. הוא לא עמל. ובכן, לכל הדעות, אוהב, פסול לדון. אחד הפריח לו נוצה. אני פסול לדון. אחד עזר לו לרדת מהסירה. פסול לדון. מה, בגלל שעשה לו? הוא ישקר, הוא לא ישקר. זה בלתי מודע. סיפור א'. השוחטים אמרו, השוחט הזה, הוא שוחט אחרי שהוא שתה יין. והשחיטה שלו בהתאם. רבי יצחק אלחנן, שותן יצחק יורד היה א', תראה, השוחטים פסולים לדון. להעיד. כי היה ביניהם סכסוך עבודה. תחרות. אמנם, להלכה עת שונא קשר להעיד. רב יהודה אמר לו, רבנן אומרים כן. עד שונא, לא נחשדו ישראל לשקר. זה לא דיין. דיין זה סברות. העד זה עובדות, הוא לא ישקר. נו, אז זה בסדר. לא. אומר ישראל אלחנן. הוא לא פסול מדין שונא. הוא פסול מדין נוגע. נוגע זה משהו אחר. זה נוגע לפרנסה שלו. אבל בסוף הוא יתיר. למה? כי השוחט הזה אמר, אני לא מפחד מאף אחד. אם הם מעידים לרעתי, אני מקבל. מעידים לרעתו. קיבלת. מה זה קיבלת? אבל הוא נוגע בפסול. ידוע, אפשר לקבל פסול. אפשר לקבל פסול גם בתור דיין. נאמן עליי אביך, שיהיה דיין בין שנינו. נאמנים עליי שלושה רועי בקר. רועי בקר זה אדם חשוד על גזל, כי הוא רואה בשדות אחרים. הוא יהיה דיין. נאמנים עליי שלושה רועי בקר. נאמנים עליי שלושה שופטים של בית משפט. רואי בקר. אם אני מקבל. אז מה אתה רוצה בינתיים? שלא יהיה משפט במדינה? נושא בית. השוחט מהר שם, פשוט,
חלק ב', סימן קוף למד זין. השוחט. טבע מישהו. לפני הרב של היישוב. אמר המישהו, לא הרב של היישוב. הוא חבר שלך. אני יודע שאתם חברים. עיר אחרת. מה זה עיר אחרת? אני לא, מה, אני אלך לעיר אחרת? רחוק. לא מסכים. פסק. פיצול. קבלת עדות. הכרעה. קבלת עדות יהיה בעיר. כי על זה הרב אוהב, לא חשוב לשקר. הוא רושם את העדות. הוא לא ירשום דברים לא נכונים. זה אמרנו, הוא לא משקר. גם העד לא חשוד לשקר, וגם הרב, ודאי שלא. אבל יש סברות. לא קוראים לזה, הוא מוטה. מוטה. הטעיה. יש כל מיני הטעיות. עיין ספר, נר ראשון לילה, ערך הטעיה. אולי 10-15 דפים על סוגים שונים של הטעיות. ולועזית, בייס. אז הוא יגבה עדות, ירשום את הכל, והפוסק יהיה רב של עיר אחרת. מקרה ג' עורך דין אחד ראה שמתחיל להיות בכיוון לא טוב. אמר לדיין, מטומטם, אידיוט. אמר הדיין, חצוף, צא מפה. אמר עורך הדין, אתה שונא אותי, אתה פסול. הבנתם את התרגיל? העליב את הדיין, קיבל תגובה זוהמת, אמר אתה פסול. אמר רבן איש חי ברב פעלים, חלק ב', חושן משפט, סעיף א'. א', גערה, זה לא אומר שהוא שונא. הוא אוהב אותו, רק אמר, אתה חצוף. מה אסור לומר אתה חצוף לבן אדם שאוהבים אותו? מה זה קשור? בית, גם אם תאמר שהוא שונא את עורך הדין, הוא לא שונא את בעל הדין. יכול להיות הרבה פעמים בעל הדין כולו מחמדים, ועורך הדין הוא בלתי נסבל. אגב, סיפור שפעם קראתי על בוררות זבלה. זה ברר. שני הצדדים דיברו, ושני הדיינים חקרו אותם. והשלישי הוא זקן, כמובן. בחרו תמיד חכם זקן. זקן כבר מנמנים. ובעלי הדין אומרים, לדיינים, זה זקן ונרדם. שתוק, חצוף. טוב, אחר כך שני הדיינים, כל אחד פורס. את שיטתו. מסביר, אחר כך שני מסביר. אומרים בעלי הבית, בעלי בתים, בעלי הדין. הוא ישן. כבוד אותו יום. אבל הם נבוכים. גמרו לדבר. הרב הזה כן, מרים את הראש. חוזר על כל דברי שני הצדדים, כל דברי החקירה. שני הדברים, כל הדברים של שני הדיינים, מקשה אחד על השני והרי, ופוסק. קידוש השם, חשבת שהוא זקן, הוא משומש, לא במצב טוב,
משומש במצב טוב. דווקא זין עמוד בית. היה דין תורה, והיה שם רב פאפי. הוא לא יודע ין. מה הוא עשה שם? לא יודע. למד גמור. למד גמור. שמע את הדין, אמר, אמרו הדיינים, נכון, נכון. בר חמה, הנתבע פתור. קם בר חמה, נשקי הקרה, נשק לו את הרגליים, וקבלה לקרגה דקולה שני. קיבל על עצמו לשלם את החרגה, את מס הגולגולת האישי לכל ימיו. כי כנראה הציל אותו. שמע מיני תלת. דבר ראשון, שתלמידי חכמים צריכים לשלם מיסי המלך. כי אחרת איך הוא משלם עבורו מיסים? אם תלמיד חכם, הוא לא צריך לשלם מיסים. וגם מותר לו לרמות מיסים, כי הרי הוא לא צריך לשלם. לא צריך מס הכנסה, לא, אפשר למכור רצועות תפילין בשחור. הלכה למשה מסיני, נכון? שרצועות תפילין, בשחור. יש אפילו מחמירים, שני הצדדים בשחור. אם כבר בשחור, אז בשחור. אבל הוא שילם. אי ווי. מחיי מיסים, מחיי מיסים. הקים לתחי מיסים. אמנם יש שני סוגי מיסים. יש מס גולגולת, כלומר כל אזרח בעיר הזאת צריך לשלם כל שנה 100 זלוטוס למלך. יש מס על העסקים, מס הכנסה, או מס על הרכוש. אומרים, המחלוקת, אם תלמיד חכם צריך לשלם מס, זה על מס הגולגולת. אבל מס על המיסים ועל הרכוש, ודאי הוא צריך לשלם. למה? הרי הוא עוסק בתורה כל היום, אז איך הוא לשלם מיסים? אם הוא עוסק בתורה כל היום, אפשר לדעת איך יש מס הכנסה. איך הוא עוסק בתורה כל היום? איך יש לו עסקים, איך יש לו רכוש? אם הוא עוסק בתורה כל היום, מאיפה הוא נפל הרכוש? אז הוא כן עובד וכן מרוויח. לא, הוא מרוויח 150 שקל או חודש. על זה אין מיסים. אל תבלבל במוח. זה הוא צריך לשלם. המחלוקת, לא, אבל זה לא מה שהוא שילם. הוא לא אמר, אני אשלם מס הכנסה. אני אשלם חרגה, שזה המס הגולגולת. זאת אומרת, אתה גר באנגליה, תגיד תודה למלך אנגליה, שלא גירש אותך. אתה גר אצלו בבית, שלם. בזה שאתה גר באנגליה. זה מס חרגה. זה מחלוקת הפוסקים. האם תלמיד חכם צריך לשלם או לא? מה זה לא? המלך אכפת לו מה שאנחנו פוסקים? לא. הקהילה צריכה לשלם עבורו. עכשיו. אם כן, רואים מפה, אסמכת לדעה שהקהל צריך לשלם עבורו. אבל אם הקהל צריך לשלם עבורו,
אז מה זה מועיל לו שהוא ישלם? הרי במילא הקהל משלם לו את החרגה שלו. תשובה, אומר רבית יוסף, אם הקהל משלם את המס שלו, הוא חייב להחזיק טובה לקהל. וזה לא בריא. זה לחצים. פה, אני משחרר אותך מהקהל, אני משלם. אז הוא צריך להחזיק טובה לבן אדם הזה. לא. הבן אדם הזה, הוא שמחזיק טובה לרב פאפי. זה שוחד. אמרנו קודם, אסור לתת כסף לדיינים. זה לא שוחד. שוחד נותנים מראש. זה נקרא שוחד מאוחר. שוחד מאוחר, אסור מדרבנן. כלומר, הוא לא אומר לדיין, תשמע דיין, אם... זה שוחד מוקדם. הוא לא אומר כלום, אבל אחר כך הוא נותן כסף לדיין. אסור. זה שוחד מאוחר. למה אסור? מדרבנן. כי הדיין אומר, הוא נראה אדם עשיר, או זה... מה, אתה חושד בדיין? לא. זה בלתי מודע. הוא יעשה לי טובה, הוא יעסיק את הבן שלו במפעל שלו לגרביים, יקבל את הבת שלי לאוניברסיטה שלו, בלתי מודע. ולכן, שוחד מאוחר, זה אסור. קושיית הראש. וככה נפסק. אז איך רב פאפי קיבל כסף? תשובה. זה לא שוחד. הרי ממילא, הקהל משלם. אלא הוא אמר, במקום שהקהל ישלם, אני אשלם. תודה רבה. הוא לא נתן לו כלום. אבל קודם אמרת, הוא שחרר אותו מטובה. זה לא נקרא שוחד. קושיה. רב פאפי לא היה דיין. הוא סתם ישב בבית המדרש. אלא הוא שמע. אז הוא אמר, וזה שם. כתוב ברשב"א והש"ך. סעיף בית וזה. אז כל הדיון לא מתחיל. תשובה. זה, אומר התשבץ, זה, נכון. הוא לא היה דיין. וכל הדיון הזה, כל מה שדנת עד עכשיו, לא שווה. אבל אבי נשחי בשוט תורה לשמה אומר, אמנם הוא לא היה דיין, אבל הוא, מה שהוא אמר, זה לא בבית המדרש. זה עזר לדיינים. זה שולב בדברי הדיינים. ולכן גם בזה יש בעיה של שוחד. כלומר, כיוון שאני נותן חוות דעת לדיינים ועל ידי זה, מה זה, זה גם שוחד. שמע מיני שלישי. הראשון היה, האם תלמידך משלם חרגה? דבר שני, שוחד מאוחר. דבר שלישי,
אומר התשבץ. וכאן הוכחה שמותר לתנית חכם לקבל כסף. כמו למשל, הרב צרויה מקבל כסף מהישיבה. וכן הלאה. מותר. אך זו שאלה כבדה. הרמב"ם אומר אסור. אסור ליהנות מהתורה. ומי שנהנה מהתורה, חיבה את אור הדעת, וחילול השם, וסופר יש גיהנום הלכות, תלמוד תורה פרק ג'. ויש שחולקים עליו. הנה, הוכחה שמותר לקבל. רב פאפי קיבל. מה שהוא כותב, התשבץ, זה לא... סתם תשובה באוויר. זה מצב קשה נורא של תלמידי חכמים, שלא שילמו להם שכר. הציבור לא רצה לשלם, אבל הם מלמדים תורה. הם עושים כל מיני דברים טובים. זה מצווה. שיעשו חינם. מצווה. אסור. ולא רצו לשלם. אמרו, אסור לשלם להם. אז במה יתפרנסו? שיתפרו חולצות, לא יודע מה. בהרבה קהילות. בספרד. הרבנים לא קיבלו משכורת. אז במה הוא יתפרנס? זה מה היה חיית. מחיית? ובאותו זמן אומר, הרשב"א אומר, מפשיל התוספות וזה. יודע, בעל פה, חשיב, תוספות, כל הראשונים. באותו זמן הוא מחיית. מה הבעיה? במיוחד בתימן. היה עובד, לא מקבל כסף. בסדר. בימינו זה לא מציאותי. מה אתם רוצים? שתלמיד חכם המועיזין שור גמרא, באותו זמן כדי להתפרנס שולח אס-אמסים. הרי לא משלמים לו על האס-אמסים. זה לא יועיל, כלום. זה לא יכול. אז יש פה הוכחה מרב פאפי, שמותר לקבל. טוב, אפשר לדחות, כמובן. הדוחים יגידו, לא קיבל כסף. כי ממילא הציבור חייב לקבל, לשלם. לא, זה מחלוקת. מחלוקת אם הציבור משלם לו את ההחרגה או לא משלם לו. אם הציבור משלם לו את ההחרגה, אפשר לדחות את ההוכחה. זה לא כסף שהוא מרוויח לכיס, אלא פותרים אותו במיסים. זה גם הרמב״ם מודה בפירוש של המשניות, שאפשר לפתור אותו ממיסים, תלמיד חכם, או לתת לו קדימה בשוק. הוא סוחר. הוא מוכר תפוזים. קודם אומר, הרב, ימכור תפוזים, חכו אתם. גמר למכור תפוזים, באים אחרים. מה, ומילא זה תמיד ככה בשוק. טוב, אתה נעל הזה, אז הוא תמיד חכם, ימכור ראשון תפוזים. מה זה הסיפור? הרב מצאנץ. שהבעל צדקה גדול. והאישה ענייה. אין לי אוכל, אין לי אוכל לי ולאלמנה אל הילדים. מה המקצוע שלה? מוכרת תפוחים. ואז אף אחד לא קונה. הלך לשוק, עמד מול הבסטה, אמר, תפוחים, תפוחים. הרי בעצמו מוכר תפוחים, ליד כולם באו, כן, וכל התפוחים. נזכרתי עוד סיפור. לפני פסח הוא אמר, יש סתירה. כל למדן מתחיל שיעור, אומר, יש סתירה. מצד אחד כתוב שצריך לאכול, אסור לאכול חמץ, צריך לאכול מצה. מצד שני, כתוב לא תגנוב. הבנתם את הסתירה? כלומר, יש עניים. מה יעשו? אף אחד. אני לא עושה קידוש,
לפני שאתם מתרצים את הסתירה. כלומר, שתיתנו כסף. זה תירוץ הסתירה. אם נראית לשאול. האם זה? כדי ללמוד תורה צריך לשלם כסף. כן? אם אתה משלם לרב, כדי שילמד תורה, אתה צריך לשלם כסף בשביל התורה. נכון, ומה נעשה? מה עם העניים? הקהל צריך לסדר, שלא רב נותן שיעור כל מי שנכנס 20 שקל. הקהל משלם. והקהל גובה מיסים מהאנשים. אמנם יש, איך קוראים לזה, ימי עיון. רבנים, הכל. של בנות, גם של בנים. איך קוראים לזה בניין, בניין שלם, וזה צריך בניין שלם, שלם, צריך לשלם. הרבה כסף, לא יודע כמה. והאנשים, יש שלא יכולות. היה מקום, אמרו, אתה מוכן ללמד, ללמד. אחר כך נודע לי שצריך לשלם, ועניות לא יכולות לבוא. אמרתי, גמרנו, שנה הבאה אני לא מלמד. אז מה אתה מציע? אני לא מציע כלום, לא מתערב בעניינים. זה לא יכול להיות דבר כזה. פה בישיבה יש פתרון מובנה. הרי הלל הזקן, מה הוא עשה? עלה על הגג ולמד דרך החלון. אז פה כבר סדרו מראש חלונו. זה בשביל תלמידים עניים, שלא מקבלו אותם לישיבה כי הם לא משלמים, יכולים לעלות על הגג ולהסתכל משם, מבסוט על הגג. אז פה אין בעיה. יש גג. ולמדי תינוקות, כן כתוב, שמותר לגבות כסף. למה? שתי שיטות. שכר שמירת הילדים, כי הילדים פגנים, טאפ, מתעשים, שאהב, תראה, וזה. זאת אומרת, הוא עסוק גם בסדר ומשמעת. שיטה שנייה, מלמד שכר פיסוק טעמים. זאת אומרת, הוא מלמד תורה עם טעמי המקרא. בראשית ברא אלוקים את השמיים. מורה למוזיקה, מותר כסף. מה נפקא מינה? בנות. אם זה שכר שימור, בנות הן שקטות. אם זה שכר פיסוק טעמים, גם בנות. שמה מיני תלת. תרי, א', שמותר ללמד בנות טעמי המקרא, כזה פמיניסטי, ושבנות צריכות להיות שקטות. אנטי-פמיניסטי. אתה שודד מהם את הזכות לעשות אקשן. טוב. מי רצה לשאול? נכון. טוען רבני, זה בעיה. פרקי אבות, אל תעס עצמך כורחי הדיינים. אל תהיה עורך דין. בשביל מה צריך עורך דין? בשביל מה? הדיינים לא יודעים? אתה צריך לבלבל להם במוח? לפעמים הייתי יושב בדין, והיה עורך דין, באמת בלבל לי במוח. אמרתי, מבקש ממך. ידידי המלומד, אל תדבר יותר, אני לא יכול ככה. אז כתוב, אל תעשה עצמך כוחי הדיינים. אז עורך דין זה אסור. אלא יש מה שנקרא בהלכה מורשה. אני לא יודע, אז מה יהיה? אני לא יודע לדבר. אני לא יודע להסביר, אני לא אומר כלום, אני לא יודע, אני סתם. אני לא אומר פרטים חשובים. אז זה תפקיד הדיינים. לסחוט את כל הפרטים המשמעותיים. אבל אני כזה שאפילו זה אני לא יודע. אז יש מורשה. הוא מייצג אותי. זה כתוב שמותר.
נו, אז, אז זה כמו עורך דין, המורשה. לא, המורשה, הוא רק מדבר אמת. הוא לא מייצג ומדגיש וכו'. אנשים שואלים אותי, מותר ללמוד משפטים, להיות עורך דין, כן, להציל השוק. אבל לא לטעון טענות לא אמיתיות. טענות אמיתיות, שבעצם הוא לא טוען, כי הוא לא... כי הוא טיפש. מה נעשה? אבל ודאי שהמציאות היא מסובכת מאוד. בבתי משפט ודאי זה מסובך מאוד. יש הרבה שופטים, הם עצלנים מאוד, או שהם עמוסים, לימוד זכות. עורך דין כותב לו את הכל. נכון, יפה מאוד. הוא שבע רצון. וככה הוא פוסק. מכין לו את הכל מוכן. מחפש לו את כל המקורות, כל ההוכחות, הכל הכל. מביא לו פסק דין מוכן. יש גם דיינים. שהם לא בסדר. אם כי המצב משנה לשנה הולך ומשתפר. הרב אלי בן דהן הוא עשה הרבה מלחמות על זה. עכשיו, מה אני אגיד? יש בזה, מה שאתה אומר, זה בעיה. אמר לי חבר עורך דין, היום נעלבתי. הייתי בבית הדין הרבני, ורצו להתפלל, דיינים וזה. זה היה חסר עשירי. עורך דין, ירא שמיים, סקן. הוא אומר, אני יכול להשלים? אמרו לו, לא. אתה עורך דין. הוא נעלם. זאת אומרת, מחשיבים אותו פסול להצטרף למניין. יכול להיות שיש דיינים כאלה, עורך דין כאלה, ששקרנים ורמאים, וזה נורא. יש גם אחרים שהם ישרים וכו'. אני מכיר עורך דין. הוא אומר עורך דין, תשמע ידידי, אני עובד בשבילך כבר חצי שנה, מה שאתה טוען זה לא אמת, אני לא אטען את זה. אמר לו, אבל שילמתי לך. קח כל הכסף בחזרה. הכל. גם מה על מה שעבדתי. אני לא אטען דבר לא נכון. קח את כל הכסף. הוא אדם ישר. אני מכיר עורכי דין, שהפסיקו להיות עורכי דין. אמרה, אני לא, אני בלתי אפשרי. זה האביב של הרב נחמיה לוין. אני לא יכול להיות עורך דין, זה בלתי אפשרי. אז הוא עורך דין, משהו אחר, אני יודע. רישום, ניירת, תלמיד טוען שהוא לומד, אז הוא כותב, הוא לומד, בודק כל יום אם הוא לומד, מבין תוספות. מה אני אגיד? זה לא, יש מה שצריך להיות, אבל במציאות זה מסובך. כן, השופט אסור להיות עורך דין, אבל אל תעשה עצמך כוח הדין. יש רק מורשה, אסור עורך דין. מדובר שהשופט, אוי מאוחר, השופט הוא מהפך ומושך ודוחף וכו'. לא בצורה אמיתית. אבל כתוב, תח פיו לאילם. הוא לא יודע לדבר. איפה הגבול? הגבול לא תמיד, הגבול קשה מאוד, לפעמים לדעת. טוב, עד כאן היום.